מקלט היו בעבר הירדן, ראשי תיבות גבר, גולן בצר רמות, גולן בצר רמות ראשי תיבות גבר. אומר דוד המלך בתהילים, מי גבר יחיה ולא ימות. יפה שרבי אליהו דיסקינו שלי. טוב רבותיי, עוד נושא בקצר צרה, נושא נוסף, מותר להקיף בשידוכים, ראוי, יש אח או אחות שתקוע למעלה בת 22, 24, הבחור הצעיר גומר את הישיבה הגדולה, למשל קיבוץ בית, בן 20, הוא אומר אני רוצה להתחתן, להקות לאח מעליו לאחות או שלא? אם יצא לו המזל, הוא לא מחכות לאף אחד. אה? אם יצא לו המזל שלו? כן. אולי המזל שלו עכשיו, חכה לאח שלו, המזל שלו עכשיו, בגיל 24. ראוי להקיף בשידוכים או עדיף לחכות? נראה לי רבי יהודה חסיד, לא? אה? רבי יהודה חסיד אולי מקפיד על זה? יכול להיות? אז שימו לב, מה שהנושא הזה בקצר הצרה. משך כותב להלכה, יורד דערי שמם דלת, כותב השך להלכה, אומר לבן ליעקב, לא יעשה כן במקומנו לתת את הצעירה לפני הבחירה, לא להקיף בשידוכים. אומר לבן ליעקב, אתה רוצה את רחל? היא הצעירה, למרות שהיו תאומים. אבל יותר צעירה, לא להקיף בשידוכים. זה לבן, זה. אה? זה גם לבן, זה גם... במקומנו גם כזה. בוא, שאתם שואלים שאלה מאוד מאוד חזקה. מאוד חזקה. יעקב אבינו חולק על לבן. יעקב אבינו כן רצה את רחל, למרות שהיא צעירה. אבל השם נוקט כמו לבן. לא יעשה כן במקומנו, לא להתחתן. יעקב אבינו חלק. באמת המהרש"א מברזם אומר, זה לא איסור, רק דברי נימוס ודרך ארץ, אבל לא חייבים. מה זה קשור לפרשה שלנו? בנות צלופחד, רבותיי, שימו לב. בפרשת פנחס מסופר על בנות צלופחד, וגם פרשת השבוע, פרשת מסעי. השמות שלהם שונים קצת, יפה מאוד. פרשת צלופחד זה הולך ככה: מחלה נועה, חגלה, מלכה תרצה. פרשת השבוע מסי זה הולך: מחלה תרצה, חוגלה, מלכה ונועה. כלומר, נועה ותרצה מחליפים מקומות. פרשת פנחס נועה השנייה, תרצה האחרונה, פרשת השבוע תרצה שנייה, ונועה בסוף. למה זה ככה? זה לא שאלה שלי, מי שואל את זה? הגמרא בבבא בתרא, חפי קוף עמוד בית. עונה הגמרא, פרשת פנחס לפי סדר חוכמתם, פרשת השבוע כפי סדר לידתם. וכאן הרשב"א מוסיף משפט אחד, כותב הרשב"א בבבא בתרא קוף חף, אומר כמו שהם נולדו ככה הם התחתנו. כפי סדר לידתם ככה התחתנו, כלומר לא מקיפים בשידוכים, כמו השח לא יעשה כן במקומנו. הלכה למעשה, אז האנשים האלה יותר טוב אולי. אבותיי, מה זה כאן? למעשה פוסקי דורנו נוקטים לא לקב אח בשידוכים, לא לקב אח בשידוכים. אבל הוא רוצה להתחתן, לא לקב. ולפעמים אדרה בזה פותח את השערים גם לאח המבוגר ממנו, אבל זה נתון לשיקול דעת של ההורים והבחורים. לדלג על אחות זה כבר יותר סיבה לו לדלג. אח הלך שלו, בסדר גמור. גם אחות הלך לדלג זה גם בסדר, תלוי לפי הנתונים. אבל אחות מבוגרת, אח מדלג מתחתיה, מדלג עליה, זה כבר הרבה יותר עגמת נפש. טוב רבותיי, לפני שניכנס שוב פעם לפרשה, דברים יפים מאוד. אז יש לנו בשבת את יום הזיכרון של השקדן העולמי, הרב אלישיב.
הוא נפטר לפני 12 שנים, תשע"ב. לפני 22 שנה. לא? לא, לא חמישה. תשפ"ב. 12 שנים. אנחנו פדלת עכשיו. הפדלת, סליחה, נכון, נכון. אני אוכל בפצע, אני יודע אני אוכל, נכון, צודק. נכון, נכון, נכון. תשע"ב נפטר רב אליאש לפני 12 שנה. אז רבותיי, ברשותכם, כמה מרגליות תפים על רב אליאש, אולי גם עושים הלכתיים בקצרצרה. נתחיל עם הסיפור של הלידה שלו. סבא שלו היה גדול המקובלים בדורו, הלשם, הלשם הגדול. הייתה לו בת יחידה, ושנים ארוכות אין לה ילדים. לא זכתה בפרי בטן. יום אחד הלשם יושב ולומד, והוא שומע פתאום בכי. בכי סוער מאוד. הוא מסתובב בבית, אף אחד לא בוכה. אבל הוא שומע שמישהו בוכה, בוכה, בוכה. איפה יכול להיות? שומע שזה הבת שלו. יצא החוצה לחצר, נכנס למקלט. והחדר ככה, מתחת הדירה שלו. הוא נכנס למקלט, הוא רואה שהבת שעומד צד הקיר ובוכה, בוכה. הקיר מתרטב מדמעות, הרצפה מתרטבת. בחיות עד לב השמיים. אמר לה, דוכטר, ביתי, מה קרה? למה את ככה בוכה? קרה לך משהו? מישהו עשה, מה קרה? אז היא אומרת, אבא, אתה יודע, אני כבר שנים אין לי ילדים. שנים התעוררתי כמו, אולי, אולי בעזרת השם. עכשיו אני חוזרת מהפרופסור הגדול, שאמר לי, אמר לי, גברתי היקרה, חבל על המאמצים. יגדל לי פה שערות, יהיה לך ילדים. אין. אין מצב בעולם. חזרתי מרוסקת מהפרופסור, איפה אני אשפוך את ליבי? פה בגדירה, זה יפריע לכם בלימוד שלכם. נכנסתי למקלט, סגרתי הדלתות חזק, שכל לא יצא החוצה. אני שופכת את ליבי לבורא עולם, לא להפריע לך מהלימוד. אמר לה לשם, בזכות שכזה מצב היית, ועשית כל מאמץ להפריע לי בלימוד, תזכי לבן שיעיר את עיני עם ישראל בתורה. באותה שנה זכתה לעשות ברית, הבן היחיד של רבי יוסף שלום אליאשים. זה הסיפור של רב אליאשים. באותו נער עלה לארץ ישראל עם המשפחה שלו, עם הלשם, התגורר בירושלים 88 שנים, ומעולם לא היה במירון. מעולם. הנכד שאל אותו, סבא, שמה יוחאי? פעם אחת, פעם אחת. אמר לו, אתה צודק, מה אני אעשה? אין לי זמן, לא מצאתי זמן לנסוע למירון. תמצא לי זמן, אני אסע, לא מצאתי את הזמן הזה. שומעים? אבותי, מושגים בניצול הזמן, לא יאומן. המיליארדר רייכמן, זוכרים את רייכמן? בית שמעיה, רייכמן, המולטי המיליארדר הגדול. הוא הגיע שנה אחת לארץ ישראל, הוא נכנס לרב אליאשיב, אמר לו, רבי, בוא נעשה עסקת חיים. הוא פונה לרב אליאשיב. אני מנהל עסקים חובקי עולם, יש לי המון שאלות. ביום יום המון שאלות. איך להתנהג, מה להתנהג, יש מפעלים בכל העולם. תקדיש לי שעה אחת בשבוע, כולו שעה, לא פוליטיקה ולא שטויות. הלכה למעשה איך להתנהג. אתה מקדיש לי שעה בשבוע, ככה 4 שעות בחודש, ואני מחתן לך כל שבוע, שתרגיש לי שעה, את כל הנכדים והנינים שלך, אני מחתן אותם על חשבוני. שומעים? ומי שדל הרב אליאשיב היה שבט, שבט שלם היה לו. בלי עינה בן פורת יוסף, תצאים כי יוצא מצרים היה לו. אמר לו, רואה איך אנחנו עושים פה חוזה? אני מחתן לרב את כל הצאצאים שמתחתנים כל שבוע, באותו השבוע שלך מקדיש לי שעה לעסקים שלי. אולי כאן למשחק, אולי שעוד בלחה מה לעשות, תקדיש לי שעה. הרב אליאשיב שומע ואומר לו, מה אני נותן לך, אני שומע, אבל מה אתה נותן לי כתמורה? אני נותן לך שעה, שמעתי, מה אתה נותן לי? הוא חשב שהרב אליאשיב לא שומע, הרב אליאשיב יוסף המלך עם אוזניות.
אז הוא חשב שאב לא שומע, חזר פעם שנייה. אבל הוא חשב, אני שומע, שמעתי ברור. מה אני נותן לך? אני שומע, אבל מה אתה נותן לי? לא שמעתי, מה אתה נותן לי תמורה? איך נחזר פעם שלישית? שתיים מקרא, אחד תרגום. עד שנפל לו הסימון, ונגמר בגישה בזה, שומעים? ויתה, מיליאנים, כלום, במחייה, לא דיבר עליו בכלל. יש ידי טוב, גאון הצדיק רב גדליה אוליגסברג, אולי סיפרתי את זה פה פעם, היהודי הקר שבעיקרים, הוא חתן שאבי שרגא שטיימה, אבי שרגא שטיימה חתן של רב חיים קניבסקי, רב חיים קניבסקי חתן של הרב אלישיב. הרב אלישיב זכה למה שדורות אנשים לא זכו. הוא ראה בעיניים שלו את הנכדים של הנינים שלו. שומעים? הנינים שלו נהיו סבות בחייו. יש לכם דוגמה של אדם שאתם מכירים כזה דבר? יש לך סבא? סבא. לסבא שלך יש נינים? נינים? נסה לחשוב שהסבא שלך, הנינים האלה יהיו סבות בחיי הסבא שלך. שומעים? אבל יש שברה את זה בעיניים. איך הוא ראה את זה? אספר לכם סיפור עם בעל המעשה. סיפר לי גדליה אוליגסברג. הוא נינו של רב אלישיב, הוא חתנו של רב שרגא, של רב חיים, וחתן של רב אלישיב, הוא הנין של רב אלישיב, וגדליה אוליגסברג נולד לו נכד, נכד בחייו, הבן של יונתן. מספר לי גדליה אוליגסברג, ואני עומד לנסוע לרב אלישיב, ואומר לו, סבא, סבא, תראה הנכדים של הנינים שלך, תסתכל. לפני שהוא נסע, הוא נכנס לרב חיים קניבסקי, אמר לו, מה לרב חיים קניבסקי? שהוא נסע לרב אלישיב, להראות לו בעיניים. אמר לו רב חיים קניבסקי, זה לא ידבר לרב אלישיב, לא ידבר אליו בכלל. אני אתן לך משהו שכן הוא כן ידבר אליו. הביא לו לקט יושר מהראשונים, תמיד של תרומת הדשא, כותב הלקט יושר מרבו, שמי שזוכה לראות את הנכדים של הנינים שלו בחייו, שערי גן עדן פתוחים לפניו. שומעים? מי שזוכה לראות את הנכדים של הנינים שלו בחייו, שערי גן עדן פתוחים לפניו, זכייה נדירה ביותר. לא בגלל זה ייפתח לו, זה מראה שכזה אדם הגון. רב חיים קניבסקי מביא לו את הלקט יושר, הוא אומר, תצלם את זה, שים בכיס על הסבא. זה מה שהוא עשה. הוא אומר לרב אוליגסברג, באתי לרב אלישיב, והבן שלי הרב יונתן, והנכד הנולד הקטן, ואריה אלישיב המשבק, אומר לו, סבא! לא ידע כלום, בהפתעה, סבא! תראה! הנה! תראה את הלכת של הנין שלך בחיים שאני אסתכל עליו! זה מוסרד. אבל אלישיב מרים את הראש מהגמרא, מסתכל, אומר לו במקום, הוא לא קרוב שלי. אני יכול להעיד עליו. אני קשר לעדות עליו. הוא אומר, אבל אלישיב במקום, אם הוא היה בחיוך, אם הוא היה בת אחת, להתחתן איתה. לא קרוב משפחה שלה. שומעים? הוא הביא לו נימוקי עושה ממסכת בבא קמא, שזה לא קרוב משפחה. הרי אני חולק עליו, מיד עבר נושא הלכתי. טוב, עבר 22 שניות, אז הוא אומר, הרבה סיין, מזל טוב, מזל טוב, רוצה להמשיך ללמוד הלאה. אז הוא הוציא את הכלי נשק מהכיס, אומר לרב, תסתכל, ליקוטי יושר. אבל אלישיב מסתכל בצילום של הספר, שמי שזה, שהגנים פתוחים לפניו. בחיוך הוא אומר לו שמה שהוא אמר, הרב אלישיב, זה לא יאומן. הגיב הרב אלישיב במקום, אני כל החיים שלי שואף להיכנס לגן עדן, מדלת הראשית, לא לקפוץ מהחלונות פנימה. הבאת לי סגולה, לא זו המטרה של החיים שלנו. עוד אף גמרא, עוד חסד, עוד דקדוק במצווה. אני רוצה להיכנס לגן עדן, מדלת הראשית שלי, לא לקפוץ מהחלון פנימה. ולא ברגע כממרה, 7-8 שניות, ימר אביי, ימר אב פאפה. שומעים?
פחות מ-30 שניות נגמר הסיפור. נכד של נין. שאל אותו רבי צחוק זילברשטיין, זה בספר הרב זילברשטיין, שאלתי את חותני, למה אתה לא מביא ספר חידושי תורה? הדברים שלהם מתוקים מדבש, מתוקים מדבש. למה אתה לא מוציא ספר חידושי תורה? זיכוי הרבים. אתם יודעים מה שהוא אמר? חבל לי על הזמן. בזמן שאני כותב חידושי תורה, אני יכול ללמוד עוד דף גמרא. עוד טוב עם בית יוסף. חבל לי על הזמן שלי. שמעתם פעם את הניגון של הרב אלישיב בלימוד? אני אומר לכם, כמה פעם שאלתי את זה, זה ממיס, היה ממיס פשוט. אני לומד עם כזה ניגון, בגיל 100 הוא למד והתנגן כמו בחור בן 18, זה לא יאומן כי יסופר. ענקי ישראל, הבית ישראל ניגון, התולדות תרון, הרבה גדולי ישראל למדים אחרי החלון לשמוע, ככה להתמלות ברוחניות רק לשמוע את הניגון. סיפר לי חבר, יום אחד הלך ברחוב לפני 20 שנה, ומצא אייפון ברחוב. היום יש כבר קשרים וזה, לפני 20 שנה לא היה שום מסלול קשר. אייפון, כל המשתנה עמיקה. השבת הוועידה, מה אתה עושה עם זה? מצא את הפלאפון לא קשר, בלי שום... לפני 20 שנה לא היה שום לזה. אורגינלי, טלוויזיה קטנה מצאת. מחזירים או לא מחזירים? השבת הוועידה או לא? שוברים. לא להחזיר? שוברים. מה עושים? שוברים. מה זה? שוברים אותו. שוברים. זה שלך? לא צריך להיות שלי. נו. אם הוא רופא ו... איך אתה שומע את הדבר שלו שלך? מותר לי לשבור לפי הפסק של הארמנים. אם זה של רופא והוא צריך את זה, מה אתה... אני מספר לכם, סיפור מתווכח איתכם, אולי אתם צודקים. מספר לכם סיפור. סיפר לי את זה בעל המעשה. הגעתי טלפון, אומר לי לרב דרזי. הם גדולה וקרובים לרב אלישיב. אמרתי לרב דרזי, מה אני עושה? אומר הרב דרזי, דקה, אני נכנס לרב. נכנס לרב אלישיב, שואל אותו הרב אלישיב, זה שלו הפלאפון? איך אתה יכול לשבור דבר לא שלך? אז הוא שאל אותו, ואם יש עיתון לא כשר בתיבת דואר, עיתון פסול, אפשר לקחת את העיתון, לשים איזה מקום לקחת את זה? אבל יש שם מאוד חלק, מאוד פשוט. עם כסף של מישהו אחר, אין שום היתר בעולם לגוע. אין היתר בעולם לגוע. אני מסכים איתכם. עכשיו זה מקליט רק? טוב. נתחיל את השיעור מההתחלה? לא, עכשיו יותר טוב, שומעים יותר טוב. שומעים? חידוש. אני מסכים איתכם, זה חידוש. מי שמע, אני שאלתי אותו רגע, הבוקר התקשרתי הנכד של הרב אלישיב, הבוקר. שמעתי את זה אתמול שלשום, אמרתי לדברים במקור ראשון, קשרתי רבלית בישראל זום, הוא היה נכד מחביבים ביותר על הסבא הרב אלישיב. אמרתי לו, זה נכון? אומר לי רבלית בישראל זום, ברור שככה, זה הסבא אמר. הסבא אמר, מכסף של מישהו אחר אין היתר בעולם לגוע, לא משנה מה. ספר פסול, ספר לא כשר, ספר לא צנוע, אייפון פסול. שלך? לא, מה אתה נוגע? מה אתה נוגע? אני שאל אותו שאלה, הוא אמר לי, לא יודע מה להגיד לך. אם אתה הולך, הלכת לפני שבוע, אספר לכם סיפור. לפני שבוע הלכתי באזור של מרום נווה, הלכתי לשיעור תורה, ואני רואה, ראיתי שם, בדרך ראיתי מפתח של רכב, מתחת הספסל. לא, משכתי עליה, לא... אחרי דקה אני רואה מישהו מחפש. שואל אותו, מה קרה? הוא מנבד למפתח של רכב, של שבת, שבת. עכשיו, אם זה ביום חול, השבת הוועידה, המפתח נמצא פה, מתחת לספסל. שבת הוועידה דורה איתה. מה חובתי? ידועים המפתח, מתחת לספסל? אני גורם לו חילול שבת, לפני עיוור, נותן מכשול. ולפי הרב אלישיב, כסף לא שלך, אל תעשה שום חשבון. שבת המידה תחזיר. פלאפון זה יותר קשה. אייפון למשל, אתה יכול גם דיבורים קשרים. אז אייפון זה יותר קל. לא בכך שתקל מהות אסורות. אבל מה קורה במפתח של מכונית בשבת? זה לא שבת. רגע, אייפון.
אז הוא אמר לי שאבל יאשם גם על ספר לא כשר שמצאת, ספר לא צנוע, ספר לא כשר, ספר מאפיקורסו. היית עיתון לא טוב במתמת דואר. אמר לי שלא לוקחים, זה לא שלך, איך אתה נוגע בזה? לא לקחת את המפתח. או, בסדר גמור, אבל אין השבת אבידה. אם להגיד לו... חדשים לו בשבת? השבת העבדה זה שאתה מרים אותו. ולהחזיר ספר לא כשר. אני גם חושב כמוכם בעיקרון. אבל ראשי אמר משהו אחר לגמרי. מבט אחר לגמרי. ראשי אמר שמותר להחזיר אייפון לבעלי. כן. מה להחזיר מיד, הוא אמר לו. זה סיפור זה בא למעשה. של האבדר הזה, אני שמעתי את זה אתמול, אני לא האמנתי לו, קשרתי הבוקר אבני פייסלזון, הוא אמר לי, ברור, סבא אמר זה כמה וכמה פעמים. הוא אמר גם, מצאת העיתון לא טוב בטבע הדואר של השני. הוא אמר לי, אם המחלק העיתונים שם לו בטבע הדואר, מה אתה נוגע? מה אתה נוגע? אל תיגע. חידוש, מסכים איתכם חידוש. מה עם המפתח? מרגלית נוספת. מה עם המפתח? אני לא יודע, מפתח גושיה, זה לפני עיוור אורגנלי, אבל גם ספר גם לפני עיוור. כשאתה מחזיר מישהו ספר לא כשר, גם אתה מכשיל אותו. זה משהו אחר. עכשיו בשבת. לא יודע. לא עושה כלום. אבל יש שהולך מהעולם. לא ידעתי מה לעשות, לא אמרתי כלום. לא ידעתי מה לעשות. פה זה יותר קל. לא ידעתי מה לעשות. פה זה יותר קל. לבין הקפני. הלכתי לשיעור תורה מרום נבר, שמצאתי מפתח, לא ידעתי מה לך, הייתי עכשיו, הוא שברת, הוא לא מצא את זה, הוא לא מצא. זה נפל לו כנראה, זה נפל לו בין החריצים של הספסל, נכנסתי פה לתוך החול. ואני ראיתי את זה. היית אומר לו, תבוא לשבת, אני אגיד לך. מה? כרגע, תתן שבת, תבוא אליי, אני אגיד לך. אתה לא אכמת, אתה לא שאתה לא חסר. אתה עכשיו הולך למקום אחר, מה, תחזור אותי שבת? אתה יודע איפה זה נמצא? זה עוד יותר חילול השם. זה סיפור. אולי יכול להיות גם קדושה משמיים. טוב, רבותיי, סיפור נוסף. אחד המתין בתור לקבלת קהל. הגיע התור שלו, ונגמר הזמן. נגמר הזמן קבלת קהל. טוב, אז סגרו את הדלת, והוא נשאר בחוץ. אז אותו יהודי בא להתכונן לפני הרבנית של הרב אליאשי. רבנית שינה חיה. שלי, הרב אליאשי אמר עליה, שלי ושלכם שלהו. הוא בא להתכונן לפני הרבנית, וואו, פקד פה שעה שלמה, ונסגר עליה דלת פתאום. אמרה לו הרבנית, אני לא יכולה לפתוח את הדלת, הרב יושב ולומד עכשיו, אבל מה שכן, מחר אתה ראשון בתור. מתי שאתה מגיע, אתה ראשון בתור. הוא מגיע. היהודי הזה הגיע אחרון, ונכנס ראשון. כשהוא נכנס, יצא החוצה מהאבל ישיב, אנשים כעסו עליו, אתה לא בסדר, מה הקפת תור? הרבנית אישרה לי. בסדר, הרבנית מאפשרה לך, מה זה קשור להיום? אתמול פספסת, מה זה קשור להיום? הרבנית פה אחראית פה למקום פה? זה לא הגון שדילקת את התור. ככה אנשים העירו לו. ואמר המוסגר, מה באמת הבעיה להקדים תור? מה הבעיה? אתה עומד בתור לקופת חולים, בתור למרפאה, בתור לאוטובוס, מישהו יקיף אותך, מה הבעיה? יש תור לעצור חריה בקופה, אתה מקדים את התור, מה הבעיה? את מה גזלת? זה שלך? אבל יש לך איזה זכות ממונית? במה גזלתי? באת לפניהם, הקדמתי אותך. איפה מה זה חוק? כאילו, עברת על חוקי המדינה, אני מסתפק איתך ביחד, לא נגדך. מה עברת על חוקי המדינה? מה עברת? יש איסור בתורה ואומר השם משה אל תקיף תור? לא, מה הבעיה? איזה איסור עליו? תן לי כותרת, תן לי כותרת. ציירת יהודי. מה? ציירת יהודי. מי אמר לך? אם זה זכותי, לא ציירת אותך. אם אתה אומר, תשמע, תביא לי מתנה. לא מביא אותך, זה מצייר לך. אני עברתי על ציור זה, מה הצעת? זה הבעיה שלך? חילול השם אולי. חילול השם? אם זה יהודי צדיק, שאין חילול השם. לא, אם זה חילוני, אז אין חילול השם. אני לא זו חילוני. אני ואתה עומדים בתור, הקדמתי אותך. מה הבעיה? גזלתי את הזמן שלי, אני הזמן... אבל תן לי כותרת של איסור. אז החזון איש, אז החזון... ואהבת לך כמוך. ואהבת לך כמוך. ניתן ניקויים.
אתה צודק, תירוץ יפה אמרת, אבל אם אין לך באמת זכות לפניי, אז אמרת על איסור. אם באמת מגיע לך להיות לפניי, אתה צודק. אבל אם אין כזה כותרת של איסור בתורה, אז אין לך באמת זכות לפניי. מה דסנך חברה לא תעבי? זה אני שומע. מה דסנך לחברך לא תעבי? יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, על כל פנים, מה באמת האיסור? אז בחזון איש כתוב שהאיסור פורץ גדרי עולם. פורץ גדרי עולם. דרך בני אדם שיש תורות, והראשון בתור נכנס לפי הראשון, עד תפרוץ גדרי עולם. כמו משיג גבול רעהו. ככה אומר החזון איש. אמר רב אלישיב, דבר מעניין, מבט מעניין, אמר רב אלישיב, זה כל הנושא הזה נידון, אתה מחכה בתור לצרכני או למכולת. אין לך זכות צבא על מכולת. הגדרי עולם, תקנת עולם. אבל אם מי שמקיף את השני, למשל בקופת חולים או בבנק, יש לך שותפות בבנק, אתה משקיע בבנק, יש לך כספים בבנק. כלומר, בנק הוא נכס של כל השותפים בו, קופת חולים. אם אני רשום במכבי, אז אני חלק ממכבי. וחלק מהשירותים של מכבי לתת תור. ואם אתה גוזל את התור, אתה גונב את השני בממון. יש חלק ממכבי, זה שלך. אז אתה מבט מעניין. טוב, כל פעמים אנשים צעקו על בן אדם, אשתו ארבלית נתנה לך, אבל אתה לא בסדר, לא אגון. אמר לי הנכד, נכנסתי לרב אלישיב בשבת, אכלתי אצלו, שאלתי אותו הרב, זה טענה מה שאנשים טוענים? אז הרב אלישיב, רבותיי, שימו לב, ככה דרכו הייתה ממש בתמצות כל מילה. שאלתי רב אלישיב, האם זה נכון או לא נכון הטענה הזאת? אמר רב אלישיב, כאן מותר, בבני ברק זה אסור. שמעתם? תשובה בקודים? כאן מותר, בבני ברק זה אסור. רוצה להגיד דעתי שמותר, ודעת רב חיים? ואז אמר רב אלישיב, אמר רב אלישיב דבר מעניין. אמר שרב ניסים קרליס גם היה מקבל לפני 30 שנה, גם היה לו קבלת קהל. מה קבלת קהל? אמר רב אלישיב, רב ניסים קרליס, הוא קיבל משכורת מהעירייה בתור רב שכונה. חלק מתפקיד של רב לקבל קהל. זאת אומרת, מי שמקבל משכורת מהעירייה בתור לשרת את הציבור, אתה משבד הציבור. אם אתה משבד הציבור, אז אין הרב נתנה לך אפשרות. אתה משבד הציבור, אני לא חייב לך, בוא נפסל את המזכשור אליי. אמר רב אלישיב, פה לא מקבל משכורת של רב, לא נקרא רב שכונה, לא חייב לאף אחד כלום. אני רק עושה חסד. מצוות חסד אישי שלי. אם זה מצווה של חסד, שיקול הרבני, צודקים. מבט מעניין. ואם כבר מדברים על תור, אז עוד סיפור מתוק מעניין. סיפר יהודי. אני עומד בתור אצל הרב שטיימן. היה בתור אנשים חשובים עוד, ראשי ישיבות, ראשי קהילות, 20 אנשים בתור. פתאום הגיע בן אדם, בלי להתבלבל, הקיף את כל התור, נכנס ראשון לרב שטיימן. וואו, מה זה? הקיף את כולם, נכנס לתור, נכנס לרב שטיימן. אני התבנתי, מה זה הדבר הזה? מה התברר? שהוא רופא. רופא. הוא בא לטפל ברב. בא לטפל ברב, נכנס מיד. מספר האיש, שהגיע התור שלי, אז אמרתי לרב שטיימן ככה, היינו בתור 30 איש, למה הוא נכנס לפני כולם? אבל שהוא בא לשרת את הרב, ואנחנו מגיעים כאן לשרת את עצמנו. ואז אמרתי לרב שטיימן, יש נפש החי מעניין. אומר רב חיים וולוז'ינר, מי שבתפילה מבקש תפילה על צער השכינה, מי שבתפילה מבקש בקשה על כבוד שמיים, הבקשה הזאת חייבת לענות ומיד. ולמה? פשוט מאוד. אם אתה מבקש על הצרכים שלך, או כן או לא. אם אתה מבקש על כבוד השכינה, על צער השכינה, כבוד שמיים, התפילה מתקבלת, כמו כאן. הרופא הגיע אחרון, נכנס ראשון, הוא מגיע לרב. אז אפשר מאוד ללמד מהרעיון הזה, אבל הוא אמר לו ככה בחיוך, אדם צריך מאוד מאוד להיזהר לו לרמות את עצמו. לפעמים אתה מבקש כביכול רצון השם, ובעצם אתה מחפש את הצרכים שלך ברצון השם.
אבל אני רוצה מאוד לקבל איזה משרה ושל כבוד שמי, כבוד שמי. בעצם מה אתה רוצה? לפעמים אתה רוצה את המשכורת, אתה רוצה את המעצה מסביב, לא בכלל כבוד שמי. ככה מה אהבתם בחיוך כזה. עוד סיפור קטן, שתיים. עד 1-20 מכבל. לא, עד... שתיים, הוא בשתיים וחצי אמרו פה. עד 22. או, מה עם הקוסטר הרב? ברוך אתה, אדוינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כל החיים שלך הם מאושרים ושמחים. שלא תדע משום צו ומחוב, עד זיבול הבטריתא. אמן. עוד סיפור, אני נראה מה אתם תגידו. היהודי בחולון, שקיבל עלייה. חולון, קיבל עלייה בתורה. אלו יום הזיכרון, לאבא שלו. קיבל עלייה. כמה אתם מתחייב? 100,000 שקלים. טוב, קיבל את העלייה, בעבור שנדב, מי שבירך אבותינו, אברהם יצחק ויעקב, ברוך שיונתן, יורם, קיצר, יורם, נמרוד, לא משנה מי, נדב 1,000 שקלים לצדקה. שמשמע אותו וכולו וכולו, נימא מי שברך, היהודי הזה מוציא מהכיס 1,000 שקלים, שבת, שבת בבוקר, עם כיפה לבנה, בא על יום הזיכרון אבא שבא לקבל עלייה, בוא קח את 1,000 שקל, שומעים שבת, שבת, ואתה במרגלית נשמה, שבת, מה עושים? כל הציבור צעק, שבת, שבת, מה זה? מה זה הדבר הזה? אני להתנצל, אמרתי, שמו, אני לא מקומי. אני גם במקום אחר לגמרי. באתי פה לקבל עלייה. אתם לא רוצים את הכסף, אתם לא חייבים. אני נוסע מכאן, אני גם באיזה מקום בדרום. לא יכול לשלוח לכם את הכסף, לא יודע מי מה אתם, כלום. אתם לא רוצים, שלום, שלום, אני הולך, אין בעיה. מה לעשות? לקחת או לא לקחת את הכסף? מה אתם אומרים? פה זה חשבון בית הכנסת. נדב 1,000 שקלים, לא תיקח, הוא הולך. הולך עד עד במפרס. רב, מה לעשות? לקחת או לא לקחת את הכסף? מה שעשינו אצלו, אמרנו, תלכים אותו לבד, לצבא. או, אז מה, אה? תשים אותו בניח, נניח אותו. אז אמר הגבאי, בוא נגיד לו ככה, תניח את הכסף בטבעה, נרוויח 2. א', לא יטלטל מוקצה של 1,000 שקלים, נחסוך את החילול שבת פחות, ובנוסף לבית הכנסת, לא יפסיד, מוצאי שבת, אני אגב, ייקח מהטבעה שהוא שם את הכסף. אתה מציל אותו מנדר אולי גם. אה? אתה מציל אותו מנדר, לא? אתה מציל אותו מנדר, היית עליו נדר. נכון. אז גם רווח. גם רווח. טוב, אז זה מה שהגבאי אמר ליהודי לעשות, שים את זה בטבע. גם פחות מוקצה, גם בהכנס להפסיד, וגם להפסיד פחות נדר, כמו שהרב אמר. אי אפשר לקבל. במוצאי שבת היהודי מתקשר לרב דרזי, שכנס את הרב אלישיב, שואל הגבאי, מה לעשות עם הכסף? כסף של חילול השם. אמר לו הרב אלישיב, טוב שאמרת לו להניח את הכסף בקופה, אבל לא להשתמש בכסף. היה כאן חילול השם בפרסיה. יהודי משלם 1,000 שקל בשבת על עלייה להחזיר לו את הכסף. אם הוא לא יחזיר, לא יחזיר. גם אם זה, גם אם הוא יהלב, אמר רב אלישיב. איזה חשבון בית הכנסת שואל הגבאי, יפסידו 1,000 שקל. אמר רב אלישיב, יש פה כבוד שמיים, עדיף מכל שיקול. אין מצב שאדם מקבל עלייה ומשלם בשבת על העלייה. אין מצב בעולם. זכרו לשם שיהיה כדוגמתו. מה עם הנדר? שלח לו את הכסף, זה הבעיה שלו. לא, מה הוא יעשה? איך הוא פותר את הנדר? מה זה? הוא פותר את הנדר. איזה מעבדה? זה בעיה שלו, שהביא את הכסף פעם הבאה, לא יודע מה. לא צריך לדאוג לו בשביל זה. יש פה מצב של חילול השם. אני אתן לרשע וימות. אתה יודע שהרב אלישיב אחז, הרבה חלקו עליו. הייתי עכשיו בשבת בת ים. שבת בת ים, שבת ים, זה עיר עם הרבה חילונים. את עובר את הכביש, יש הרבה בית יעקב של רבת ים, וואו, יש שם הרבה תורה בעם ישראל בבת ים, משהו משהו, היית פעם שם, רבי יעקב בת ים, בן של רבי שלמה בת ים, הקדושי עליון.
עכשיו, השכונה שם היא, הנושאים בשבת. אתה עובר את הכביש, עובר רכב. לבוא מעל את הכביש, אם אתה בוא לאט, הוא צפצף לך, נו, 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 הוא עושה לך עם הפנס. תבוא, תבוא כבר. אני תאו לרשב ימות. לחכות שיעבור לפניי, או לרוץ את הזה. כן, תציל אותם עם את זה. תציל אותם מהחיל לא יודע. או, אז אבל ישי, ככה הרבה רבנים אורזים, בלי תחכה שהוא יעבור, שלא יתקה בשבילך. הוא מפעיל את המנוע שוב פעם בגללך, או שהוא עושה חפה, או עם האור, חבל. אבל להשיב אחד, עליתהו לרשע וימות. אתה הולך נורמלי. הוא מצפצף ומדיקו, שימות עם העבירות שלו. עליתהו לרשע וימות. אבל אותי עוד סיפור שקשור לפרשה, סיפור מאוד יפה על הקיית הטוב. פרשת השבוע. אומר בורא עולם למשה רבינו, נקום נקמת המדיינים. נקום את הנקמה שהכשילו את עם ישראל, פאור, פאור. אבל להשיב כידוע עבר קרוב לגילמי, עבר ניתוח מורכב ביותר. מורכב ביותר שהרופאים חשבו, נגמר הסיפור. הגיע כזה מצב שכבר הביאו 10 אנשים להיות עם אבל להשיב ביחד, כל דקה זה יכול להיות השם ישמור ויציל. אבל להשיב לך שהניתוח מאוד מסוכן אליו, אז גם הוא ימות, גם הרופאים ש100% ייפטר, זה שבע אל תעשה. אם נעבור את הניתוח, הרופא אומר שניתוח בכזה גיל, ניתוח כל כך מורכב בלב, זה פיקוח נפש, וגם שם רוב הסיכויים שהוא לא יעבור את הניתוח, אבל פה אתה בקום ועשה, הורג את עצמך. אמר רבי ישיב, שבע אל תעשה, מה שיהיה יהיה, הוא לא רצה לעבור את הניתוח. ואז הגיע המכתב המפורסם של הרב שטיימן, שביקש ממנו לעבור את הניתוח, ויהיה לו סייעתא דשמיא. הדוקטור קלינמן יצר קשר עם פרופסור עולמי בארצות הברית, בקיצר, סיפור שלם, אבל להשיב עבר את הניתוח המורכב הזה, וואה, זה היה, הרבה התפלו עליו, זה היה מצב מאוד מסוכן עם הרב להשיב. הכל פנים, שהוא החלים הרב להשיב, הוא התעקש שילמדו אותו משפט באנגלית, להכיר טובה, לא רק איך אומרים, עדיין איך אומרים באנגלית תודה. איך? Thank you. Thank you very much. טוב. אבל להשיב ביקש שלמדו אותו משפט שלם של הכרת הטוב. להגיד בן תודה רבה לרופא. והוא היה זקן מאוד, בן 100 פלוס, חזר על זה, הוא לא... זאת אומרת, כל החיים שלו ביידיש, אתה מדבר אנגלית, איך אתה יכול לזה? זה לא יכול כזה דבר בחיים. הוא חזר ושינן ושינן, שמע את המשפט הזה טוב, אמר לפני כמה אנשים חזר, ואז הוא ביקש הרופא יבוא אליו, אמר לו את המשפט הזה באנגלית. טוב, ברוך השם. כשהוא יצא הרופא, שאל אותו הנכד, סבא, מה? מה? אמרו בשמחה, נגיד הרופא, סבא מכיר לך טובה, למה אתה פשוט צריך להגיד את זה? אמר רב אלישיב תבור את המפורסם שלו, שימו לב, שליח ציבור חוזר את ה-18, כל ה-18. למה בתפילת מודים, כולם עושים מודים דרבנן? למה את תפילת הפרנסה דרבנן? סלח לנו דרבנן. החזן אומר הכל בשבילנו? סלח לנו, רפאנו, ברך עלינו, תקבל שופר, שמע קולנו. הכל בסדר. למה במודים כולנו מודים? מודים דרבנן. אתה לא שמח לשיח ציבור? ומה אתם אומרים? פרנסה, שיח ציבור מבקש בשבילך. רפאינו מבקש, סליחה מבקש בשבילך. למה דווקא מודים דרבנן, אתה מודה לבד? אמר ולהשיב להודות, להודות לבד. אין על ידי שליח. שומעים? הכרת הטוב. אין על ידי שליח. טוב. רבותיי, סיפור אחרון, רוצה סיפור יפה הרב, משהו מגלית מאוד מאוד יפה. סיפור יפה ונתחיל את הפרשה. שהוא מתחיל מעכשיו ברשותכם. כל זה היה שוב, רק סיפור הזה, הקדמה. עוד סיפור קטן ונתכנס לשיעור. טוב, אבותיי, סיפור מאוד יפה, סיפר לי זה הבוקר הרב ליפה ישראל זון. כולו מחמדים וכולו ממתקים. הוא מוציא את ההנהגות של הרב אליה שמוציא לאור בספרים הנפלאים שלו. סיפר לי הרב ליפה ישראל זון הבוקר ככה. בישיבה גדולה למדתי שנה אחת בירושלים. צהריים אחד. אני עובר ברחוב גאולה, הייתי צריך להגיע לבית היתומים דיסקין, זה חתיכה דרך כניסה לירושלים, עצרתי טרן.
עצרתי טרם, עצר לי אחד עם סוסית הלבנה. זוכרים את הסוסית עוד? או, שזה נוסע, שאתה נכנס, שאתה יוצא, זוכרים? סוסית, זה הלימוזינה של פעם זה היה. טוב. נכנס, נוסעים בדרך, אני שואל את היהודי מי כבודו. הוא אומר לי, אורי זוהר. אורי זוהר. זה היה חוזר אז בישור, זה 4 שנים אחרי שהוא חזר בישור, למד אז באש התורה ברוב היהודי, צרב זילברמן. אורי זוהר, זה החדש אחרי המהפך הגדול שלו. יפה מאוד, ומי אתה? כבודו, שואל הרב זוהר את הבחור. אני לי פה ישראל זון. מי? איזה משפחה? אשכנזי, מרוקאי, פרסי, מה אתה? אני אשכנזי. מי בית אבותיך? הנכד של רב אלישיב. אתה נכד של רב אלישיב? בוא אני אספר לך סיפור יפה שהיה לי מרב אלישיב. טוב, מספר אבו ריסו. אחרי שחזרתי בתשובה, באיזה גיל הוא חזר בתשובה בגיל? 40. 40 פלוס. אמרתי לעצמי, 40 שנה את הכישלונות הגדולים שנזרקתי לפח, בזבזתי את החיים שלי, על מה ולמה. עשיתי לעצמי סדר יום מדוקדק ביותר, ממש על הדקות. ככה אני עומד עם החברותה, ככה אני צועד בדרך הביתה, ככה אני אוכל, ככה אני יושב, דקות, ממש דקות. סדר ב', נסעתי עם הרוב היהודי, באיזה בית מדרש אחר, עומד עם חברותה אחרת. הכל מדוקדק. בדרך, מהרוב היהודי לבית כנסת השני שלי, הייתי עובר בדרך ועוצר טרמפים, לוקח אנשים על הדרך, נפלא ביותר. כמו שעצרתי לך. יום אחד אני מרגיש, אתה מלא מישהו טרם. לפעמים אדם נחמר, על הדרך אתה עוצר לו. לפעמים אנשים, לקחת אותי, כנס אותי מהרחוב שמאלה, תוריד אותי פה בסמטה הזאת, אתם יודעים, יאגה. כן. אני מרגיש שזה לוקח לי זמן יקר. פה טרמפ לפה, פה טרמפ לפה, גוזל לי זמן יקר. החשבון הלימוד שלי, מה לעשות? לקחת או לא לקחת טרמפים? לא ידעתי מה לעשות, שאלתי את מורי ורבי, הרב זילברמן, מהרוב היהודי, רב שלמה זילברמן הצדיק הגדול. אמר לי הרב זילברמן, נושא של ביטול תורה, זה הכתפיים של הרב אלישיב, שר התורה, בוא ניכנס אליו. תקווה, טוב, אני אבוא איתך ביחד. מספר הרב זוהר לבחור ליפה, קבעתי תור, באתי עם הרב זילברמן, באתי לרב אלישיב. אמרתי לו, רבי, אני נוסע מכאן לכאן, טרמפים, לעצור או לא לעצור. שואל אותי הרב אלישיב, אתה דתי? אתה דתי? אמרת, אוקיי, כבוד הרב, כיפה לראש, כיפה לראש, בטח. אתה מתפלל? הרב, בטח, אני שומע מצוות. פעם הייתי משחקן גדול מאוד, היום אני עם כיפה לראש, ציצית, שומר שבת, מתפלל. כן? כל יום אתה מתפלל? הרב בטח. ואתה אומר תפילת אהבה רבה. בשחרית? תפילת אהבה רבה? הרב בטח אני אומר, תפילה רבה. מה זה? תן בליבנו ללמוד ולהבין, להזכיר, מתיקון התורה, תפילה, תפילת אהבה רבה. פמו. והרב אלישיב מתחיל להתנגן, ותן בליבנו לשמור ולעשות ולקיים. דע לך, אומר לי הרב, כל מטרת הלימוד שלנו זה בשביל לעשות. וחלק מלעשות של יהודי, חסד. אומר לי הסבא שלך, אין מצב שיהודי יהיה בלי חסד. אין מצב כל יום לעשות חסד. זה הסבא שלך אמר לי. ומיד כל יום אני יוצר טרמפים. ככה אמר לי הרב זוהר, טוב. הגעתי שם לבית היתומים דיסקין, מספר לי הנכד, הרב ליפה ישראל, זה נראה לי תימטרם, שלום שלום, תודה רבה לך, חיים מאושרים שיהיה לך. שבת, אני אוכל אצל הסבא, אצל הרב אלישיב. שאל אותו בסעודה, סבא זה נכון הסיפור של הרב אורי זוהר, מה שסיפר לי שהוא נכנס עם הרב זילברמן? הוא אומר לי, בטח, ודאי. הייתי בחור צעיר, אמרתי לו, סבא, מה אתה עושה כל היום? סבא, מה אתה עושה כל היום? איזה מציון אתה הולך? אתה עובד ביד שרה? אתה... מה... איזה חסד? סבא,
אתה כל היום שקוע בלימוד, אתה ישן שעתיים וחצי, אתה כל היום שקוע בלימוד, איפה החסד? חייך ואמר לי, אתה צודק, אבל מה אתה חושב, מה אני עושה כל יום? קבלת קהל, 1:30 ל-2:30, קבלת קהל שעה בלילה, עוד קבלת קהל, חסד. אמרת לו, סבא, מה שואלים אותך בקבלת קהל? מה שואלים אותך? דיני מוקצה, שינה בלכות שכנים, גם שולחן ערוך, גם תורה. אז מה זה משנה, אמר בא ימר אף פאפה למשת המשורות בהלכה, זה גם תורה. אמר לי, אתה צודק, אבל במציאות זה החשבון הסדר יום שלי. זה משבש את הלימוד שלי, במציאות. צריך להפסיק מהלימוד, נתחיל שעה של קבלת קהל, בצהריים, בלילה, זה חשבון הלימוד שלי. אני עושה את זה נטו בשביל חסד. ואז הוא הוסיף ואמר לי, הרב אלישיב, תשמעו, תשמעו, אמרתי זה לכל אחד. אמר לי, הרב אלישיב, דע לך, כל יהודי אין מצב שיעבור עליו יום אחד בלי עשיית חסד. החסד נותן קיום למה שאדם מתעסק כל היום. אם אתה יושב ולומד כל היום, דע לך, מה שיתן קיום לתורה שלך זה רק החסד שתעשה באותו יום. ואם אתה לומד בלי חסד באותו יום, אין קיום לתורה שלך. שומעים? עושים ואמר לי, אדם עובד, עובד בפרנסה שלו, דע לך, אם הוא לא יעשה, אם הוא לא יעשה חסד באותו יום, לא יהיה קיום לפרנסה שעשה באותו יום. אמר לי הרב אלישיב, אתה בחור צעיר ותדע לך, אין מצב שיהודי יעבור עליו יום בלי שהוא עושה חסד. סיפור טוב, איי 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 איי, יהיו הדברים יהיו נשמתו, עד כאן ועכשיו נתחיל ברשותכם את השיעור. נתחיל את השיעור, בצעת השם, כמה אתה צוחק. טוב, יש לנו השבוע את הפטירה של אהרון הכהן. פטירה של אהרון הכהן, אז אולי קצת נדלג ונגיע. איך אהרון הכהן רבותיי נפטר? אני אומר לכם פחד פחדים. איך אהרון הכהן נפטר? רק מלשמוע את זה תקבלו צמרמורת. המדרש נמצא בילקוט שמעוני, פרשת חוקת רמז תשס"ד. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, רבותיי אני אומר לכם, זה מבהיל ומחריד, איך אהרון הכהן הלך מהעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מכיר לכם את המילים של המדרש, עשה טובה. ברור לו, אמר לו משה רבים, עשה טובה ואמור לו לאהרון על המיטה, שאני בוש לומר לו, היה מרבונה בשם רב תנחום ברכיה, מה עשה משה? השכים בשחרית והלך לו אצל אהרון אחיו. התחיל קורא, אהרון אחי, אהרון אחי, ירד אצלו. אמר לו אהרון, מה ראית להשכים ולבוא כאן היום? זה כסזייגר, 6:00, מה באת? אמר לו משה, דבר אחד מן התורה הייתי מערער בלילה, הוא מתקשן לי הרבה, לא מבין פשט, לכך השכמתי ובאתי אצלך. אמר לו אהרון, ומהו הדבר? ספר לי. אמר לו משה, אין לי יודע מה היה הדבר, אבל אני יודע שבספר בראשיתו אבא אותו ונקרא בו, ונתנו ספר בראשית וקראו בו כל פרשה ופרשה, הכוונה לבריאת העולם. וכל דבר אמר אהרון, יפה עשה ויפה ברא השם. וכיוון שהגיעו לבריאת האדם, אמר משה, מה אמר על האדם הראשון שהביא מוות לעולם? אמר לו אהרון, משה אחי, תאמר בדבר הזה אין לנו מקבלים גזירת אלוקים? איך נבואו אדם וחווה? איך זה יכול להיות ג' חופות? אמר לו משה, ולאחר כל השבח הזה כך וכך הגיעו? גם הוא מוות לכל העולם? והם הלכו מהעולם? למרות שהם כל כך גדולים? אמר אהרון למשה, ואני ששלטתי במלאך המוות, ואתה שעצרת את המוות, לא סופנו לכך? כולם
הולכים מהעולם. כמה נשאר לנו לחיות? אמר אהרון, אני בן 123, עוד 20 שנה אני אחיה. אמר לו משה, קטנות הם, פחות מ-20 שנה. היה משה יורד ויורד, 10, 5, 7. אז שהזכיר אהרון, אולי היום אמות? מיד הרגיש אהרון שהיום יום המוות שלו. אמר לו אהרון, בשבילי הדבר? באמת אני הולך מעולם עוד רגע? עוד מעט? אמר לו הן. מיד ראו כל ישראל שגבעה קומתו. נהיה לי פתאום נמוך. אמר לו אהרון, ליבי חלל בקרבי, ואימת מוות נפלו עליי. אני מרגיש שאני הולך כבר מהעולם. אמר לו משה, אהרון אחי, מקובל עליך למות? אתה מסכים? אמר לו הן. אמר משה, נא ללא רער יחד. מיד עלו שלושתם לעיני כל ישראל, משה, אהרון ואלעזר. אבותיי, תשמעו מילים, חבל על הזמן. כל מילה זה מרגלית. והיה משה מנשק את אהרון בלחי אחד, ואלעזר בנו בלחי אחר. וירד הקדוש ברוך הוא ונשק על פיו של אהרון. וזהו שנאמר על פי השם. יש עוד מדרש, במדרש שלנו. שאל משה לאהרון, אחי, אם יאמר לך השם אחר 100 שנה שתמות, מה תאמר? השיב אהרון, צדיק הדין, מקבל את הדין באהבה. שוב שאל משה, ואם יאמר לך היום תמות, מה תאמר? השיב אהרון, צדיק הדין, נאמן הוא עליי. אמר לו, אמר משה לאהרון, הואיל וקיבלת עליך למות, נעלה עכשיו לאור ההר. שכך אמר לי השם, עלו שלושתם. והיה אהרון אחיו הולך אחרי משה הקטן ממנו כסלע טבח יובל. ועלו לעיני כל ישראל. כיוון שעלו, נפתחה להם מערה, ומצאו שם מיטה, והמיטה הייתה מעשה שמיים. לא מיטת רפאלי ולא מוהלה, מעשה שמיים. והיה משה פושט בגדי אהרון, מוריד לו את הבגדים, וכנגדו עלה ענן הכבוד. וכיוון שכיסה ענן את כל גופו, היה משה קורא, אהרון אחי, הלכת? מה עם מיטתם של צדיקים? מה קורה? איכן אתה? הישיב אהרון, איני כדאי לומר לך, אל הלוואי שכבר באתי לכאן מקודם לכם. חבל שקודם לא הלכתי מהעולם. וכשראה משה החמת אהרון התאווה למיטתו, אמר לו השם, ונאספת אל עמך כאשר נאסף אהרון אחיך. לאחר שמת אהרון הכהן, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, צא מכאן. כיוון שיצא, נסתמה המערה ונתעלמה פתחה, וידעו משה ואלעזר. והיו כל ישראל עומדים שם ומצפים לראות את אהרון. איפה נמצא אהרון? למה הוא לא חזר? למה הוא לא נמצא? זה עלי קצת על המדרש. מדרש מביא לרעיון. המיטה עפה באוויר. ממשיך המדרש. וכיוון שראה משה כבודו ושבחו של אהרון, שמיטתו נתונה ברומו של עולם הקדוש ברוך הוא, מלאכי אשר מקיפים אותו וקשרו על המספר גדול ברור עולם וכל המלאכים, מיד היה יושב ובוכה, אוי לי שנותרתי לבדי, מי יעמוד עליי בשעת מיטה, לא אב ולא בן, לא אח ולא אחות, מי יבכה עליי? השיבו השם, אל תירא משה, הרי אני עומד בעצמי וקוברך בכבוד גדול, שנאמר ויקבור אותו בגיא. מסיים המדרש, לא ישלוט בך מלאך המוות ותיפטר בנשיקה. מיד נתיישבה דעתו של משה רבינו, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני לא יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדים.
יש את הרב רכב בשבילי, עכשיו אוטובוס. עוד אם יהיה לך רכב, בשמחה רבה.